היום באתי לדבר איתכם על חיה שהיא כל כך מיוחדת ומופלאה, שרינגו סטאר באמת הקדיש לשיר שלהם באלבום אבי רוד, ואני מדברת על התמנון כמובן, ועל השיר אוקטופוסס גארדן. אז באמת יש סיפור מאוד מעניין מאחורי הכתיבה של השיר הזה, וזה סיפור שאפשר ללמוד ממנו משהו חשוב לגבי תמנונים. אז הסיפור הוא שבאמת רינגו היה בחופשה, בשייט, בחופי סרדיניה, והקפטן של הספינה סיפר לו על התמנונים, שיודעים לאסוף אבנים וצדפים ולבנות מהם גנים נפלאים מתחת למים. אז בעצם אם חושבים על הסיפור הזה לעומק, מבינים משהו מאוד מעניין לגבי תמנונים, מבינים שהם יודעים להשתמש בכלים. עכשיו, זאת יכולת שהיא מאוד מאוד לא טריוויאלית עבור כל בעל חיים, ועל אחת כמה וכמה שמדובר בחסר חוליות. למעשה זה בעל חיים ששייך למערכת הרקיחות. אנחנו לא מצפים מהם להיות אינטליגנטים ולהפגין כאלה יכולות קוגניטיביות. ובינתיים, לאורך השנים, הראו כבר הרבה דוגמאות של התנהגויות מאוד מיוחדות של התמנונים. אז ראו שהם יודעים למשל לאסוף צדפים ולנקות אותם מחול, ואז הם מסתובבים איתם ומשתמשים בהם כשריון או כמסתור לעת הצורך. הראו במעבדות שהם יודעים לפתור מבוכים, הם יודעים לפתוח צנצנות. יש סיפור מפורסם על התמנון אינקי שחי באקווריום בניו זילנד, ולילה אחד פשוט פרץ החוצה, הצליח לחמוק מהאקווריום שלו. יש את המסלול בריחה שלו פה מאחוריי. הוא הצליח ממש לצאת מהאקווריום, לזחול על הרצפה, להיכנס לתוך חור כזה של ביוב ולפלס את דרכו בביובים עד שהוא יצא החוצה לחופשי לים. אז זה ממש כמו סיפור שלקחו אותו מסרט של דיסני. אז חיות מאוד מאוד מתוחכמות, מאוד חכמות, ואנחנו בתור גנטיקאים או חוקרי גנום, קודם כל שואלים את עצמנו מה ב-DNA או מה בגנום של התמנון מאפשר לו את היכולות הקוגניטיביות הכל כך חריגות האלה. אז תכף אני אספר לכם על המחקר שעשינו פה באוניברסיטת תל אביב, אבל לפני זה אני צריכה להעביר לכם שיעור ממש קצר בגנטיקה, ואנחנו רק נלמד רגע איך למעשה מקודד מידע גנטי בתוך ה-DNA שלנו. אז נעשה שיעור קצרצר, גנטיקה 101. אז אתם בטח יודעים שה-DNA שלנו מורכב מארבע מולקולות נוקלאוטידים, הם נקראים בקיצור A, T, G ו-C. עכשיו, ה-DNA הוא למעשה רצפים מאוד מאוד ארוכים של הנוקלאוטידים האלה, שנמצאים בתוך מבנה דו-גדילי, שגם אותו בטח יצא לכם לראות כבר הרבה פעמים. עכשיו, הרצפים האלה ארוזים בצורה מאוד מאוד קומפקטית, במבנים עצומים שנקראים כרומוזומים, והם נמצאים בתאים. עכשיו, כשאומרים גנום, למה הכוונה? בעצם מדברים על כלל ה-DNA שנמצא בתא של אורגניזם מסוים. אז רק כדי שתקבלו סדר גודל, בבני אדם, הגנום, הגודל שלו הוא כ-3 מיליארד נוקלאוטידים, אותיות כאלה, A, T, G ו-C. בתמנונים המספר דומה, 2.7 מיליארד בסיסים, נוקלאוטידים, ולמעשה מתוך כל מיליארדי הנוקלאוטידים האלה, רק 1% או 2% נמצא בתוך גנים, כשגנים זה אזורים ב-DNA שמקודדים לחלבון. עכשיו, חלבונים הם מולקולות גדולות, מורכבות, מאוד מאוד חשובות, הן למעשה מבצעות את רוב הפעולות החשובות בתאים שלנו, וגן זה אזור ב-DNA שמהווה הוראות לייצור של חלבון מסוים. אז איך עובד הקידוד הזה? בתוך גן, כל שלשה של נוקלאוטידים, של אותיות כאלה, מקודדת למולקולה שנקראת חומצה אמינית. עכשיו, יש 20 סוגים של חומצות אמיניות, וכל שלשה מסוימת תקודד לחומצה מסוימת. אז יש לנו פה למעשה תרגום משפה של 4 אותיות לשפה של 20 אותיות, והשלושות האלה מתורגמות כל אחת אחרי השנייה ליצירה של שרשרת של חומצות אמינו שמתקפלת במרחב ליצירה של חלבון פונקציונלי. אז זה למעשה הקוד הגנטי, זה ככה למעשה מקודדים חלבונים בגנום שלנו. אוקיי, אבל אמרנו שה-DNA ארוז בתוך מבנים גדולים ומאוד מאוד צפופים, שנקראים כרומוזומים. אז איך קורה טכנית המעבר הזה מה-DNA לחלבון? פה נכנסת לתמונה מולקולה קטנה ומאוד מאוד חשובה לסיפור שאני הולכת לספר לכם,
המולקולה הזאת נקראת RNA, וגם היא כתובה בשפה הזאת של ארבע אותיות, ארבעה נוקלאוטידים. למעשה ה-RNA הוא מתווך, והוא יודע לייצר עותק של הגן, ממש לקחת עותק של הגן ולהעביר אותו למכונת התרגום שמתרגמת ויוצרת את החלבון בפועל. אז יש פה למעשה זרימה של אינפורמציה גנטית מה-DNA דרך ה-RNA לחלבון. עכשיו, הקונספט הזה הוא מאוד מאוד בסיסי בביולוגיה, הוא נקרא הדוגמה המרכזית בביולוגיה מולקולרית. ומה שאנחנו יודעים זה שהמעבר של האינפורמציה הגנטית צריך לעבור בצורה מדויקת, מה-DNA ל-RNA לחלבון, כדי שייווצר חלבון פונקציונלי, שעובד כמו שצריך ובלי טעויות. עכשיו, אם אנחנו רוצים בכל זאת לעשות שינוי בחלבון, פה זה אומר שאנחנו צריכים להכניס שינוי ב-DNA. השינוי ב-DNA יועתק ל-RNA וכך יעבור השינוי לחלבון. וזה תהליך של יצירת מוטציות שקורה באופן טבעי באבולוציה. אוקיי, אני ממש תכף אחזור לתמנונים, אבל לפני זה רק עוד כמה מילים על מה שנקרא ריצוף גנטי. וריצוף גנטי זה היכולת הטכנולוגית שלנו לקרוא את המידע הגנטי, לקרוא רצפים של DNA ושל RNA. אז אפשר לראות בגרף פה מאחוריי שבשנים האחרונות הטכנולוגיות לריצוף גנטי מאוד מאוד השתפרו והעלויות מאוד ירדו, עד לרמה כזאת שהיום אנחנו יכולים לרצף גנום שלם של אורגניזם מסוים או של בן אדם מסוים במשהו כמו $1,000. אז בטח יצא לכם לראות כל מיני כותרות בסגנון של מדענים פענחו את הגנום של היתוש או פיצחו את הגנום של החיטה. ובאמת שתי קבוצות של חוקרים מארצות הברית ומיפן חברו ביחד וריצפו את כל הגנום של התמנון, את כל 2.7 מיליארד הנוקלאוטידים שמהווים את הגנום של התמנון. והמטרה הייתה לנסות ולהבין מה כל כך מיוחד בגנום של התמנון, מה מאפשר להם להיות כל כך חכמים. אז אומנם היו להם הרבה מאוד ממצאים מעניינים, אבל לא באמת מצאו משהו שהיה חריג ברמה שהיינו מצפים מחיה כל כך מיוחדת. אוקיי, אז עכשיו אחרי כל ההקדמה הארוכה הזאת אני יכולה לספר לכם על המחקר שלנו סוף סוף. אז כשאני אומרת שלנו אני מתכוונת למחקר שלי ושל שחר אלון מהמעבדה של אלי אייזנברג פה בתל אביב, בשיתוף פעולה עם ארז לבנון מבר אילן וג'ושוע רוזנטל מה-MBL בארצות הברית, ויש לנו גם עוד כמה שותפים. אז מה שאנחנו עשינו זה דבר מאוד פשוט. לקחנו רקמות של מוח של תמנון והפקנו מהרקמות האלה שני סוגים של מידע גנטי, את כלל ה-DNA ברקמה ואת כלל ה-RNA ברקמה, וריצפנו אותם. עכשיו, האוטפוט שמקבלים מתהליך כזה זה המון המון רצפים קצרים של DNA ושל RNA. עכשיו, כשאני אומרת המון, אני מתכוונת למאות מיליוני רצפים כאלה. עכשיו, אפשר לקחת את הרצפים האלה וממש להרכיב אותם כמו פאזל, לפי חפיפות, וככה מקבלים רצפים ארוכים יותר, למשל של גנים. אז זה מה שעשינו, ואז כשהסתכלנו על ה-DNA והשווינו אותו ל-RNA, ראינו משהו מאוד מאוד מעניין ולא צפוי. ראינו שבהרבה מאוד מקומות ב-DNA, איפה שכתובה האות A, ב-RNA אנחנו רואים לפעמים את האות A, כמו שהיינו מצפים לראות, ולפעמים את האות G. עכשיו, מה שאפילו עוד יותר מעניין זה שראינו את זה קורה באזורים מקודדים, כלומר בגנים. זה אומר ששינוי בנוקלאוטיד מ-A ל-G גורר שינוי בחומצה אמינית וממש שינוי במבנה של החלבון, וכתוצאה מכך גם כנראה שינוי בפונקציה של החלבון. אוקיי, עכשיו התופעה שתיארתי היא בעצם מוכרת לעולם המדע. היא נקראת עריכת RNA, RNA editing. יש אנזים שיודע לקחת את הנוקלאוטיד A שנמצא בתוך RNA, לעשות לו דאמינציה, זה איזושהי מניפולציה כימית, להוריד לו קבוצת אמין, ולהפוך אותו לנוקלאוטיד I. ה-I נקרא על ידי מכונת התרגום התאית כ-G. עכשיו, זה באמת משהו שקורה בכל עולם החי. גם אצלנו בבני אדם יש אתרים של עריכת RNA. מה שמיוחד פה זה הסדר גודל. אז אם בבני אדם יש משהו כמו 115 אתרים כאלה של עריכת RNA בתוך גנים, בעכברים יש בערך 50,
בזבובים יש יחסית המון RNA editing, יש 650 אתרים כאלה בגנים, אז בתמנון מצאנו כמעט 80 אלף אתרים של עריכת RNA בתוך הגנים, ואתרים שממש משנים את החומצות אמינו. עכשיו ראינו שזה קורה ממש ברוב הגנים בתמנון. אוקיי, אז פה אני רוצה רגע לעצור ולהגיד שלמעשה זה הטייקו מסד של ההרצאה הזאת, התמנונים יודעים לשנות את החלבונים שלהם בלי לגעת בכלל ב-DNA שלהם. אוקיי? זה משהו שהוא מאוד מאוד חריג בעולם החי. בדרך כלל, הדרך שאנחנו מכירים לשנות חלבונים זה לעשות מוטציות ב-DNA. ופה הם כאילו מצאו איזשהו מסלול עוקף כזה. ממש משהו ייחודי שלהם. אז כתבתי את המשפט הזה עם סימן קריאה אחד. תרגישו חופשי להוסיף לו עוד כמה וכמה סימני קריאה, אם אתם רוצים, כי באמת משהו מאוד מאוד חריג. אוקיי, עכשיו, עדיין בשלב הזה, אבל לא ידענו להגיד אם זה משהו שהוא פונקציונלי, או אולי זה משהו שהוא דווקא מזיק לתמנונים. אולי זה סימפטום של תהליך אחר שקורה בתא. בקיצור, לא ידענו אם זה מה שנקרא bug או feature. אז הסתכלנו על הפיזור של האתרי editing בגנים השונים, וניסינו לראות אם זה מפוזר בצורה אקראית בגנים, או אולי זה מופיע בגנים מסוימים יותר מגנים אחרים, ובאמת מה שמצאנו זה שזה מופיע בצורה משמעותית ומובהקת יותר בגנים שקשורים להתפתחות של מערכת העצבים ושימוש של מערכת העצבים. כלומר, בגנים שקשורים במוח. אז יש פה משהו שהוא בהחלט לא אקראי. אוקיי, עכשיו כשאני מדברת על שונות, אני רק שונות בחלבונים. אני רק רוצה שתבינו מה הפוטנציאל פה ליצירת שונות בחלבונים דרך המנגנון הזה של עריכת RNA. אז אני לא יודעת, לא חושבת שאמרתי שבכל גן יש אתר או כמה אתרים בגנים שעוברים את האדיטינג, לפעמים יש עשרות אתרים, לפעמים יש מאות אתרים אפילו בגנים מסוימים. אז יש פה פוטנציאל קומבינטורי מאוד מאוד גדול. למשל, אם ניקח גן שיש בו 8 אתרי אדיטינג, אז כל אתר כזה יכול לעבור אדיטינג כן או לא. כבר יש לנו 2 בחזקת 8 אפשרויות ליצירה של חלבונים שונים דרך המנגנון הזה. אז גם כשאני אומרת שאתר עובר אדיטינג כן או לא, אני לא ממש מדייקת, כי למעשה כל אתר יכול לעבור אדיטינג ברמה מסוימת. למשל, אם יש לנו אתר בגן מסוים, ונוצרו מהגן הזה 10 עותקים של RNA, אז יכול להיות ש7 מהם יעברו אדיטינג, יכול להיות ש2 יעברו אדיטינג, ויכול להיות שכולם יעברו אדיטינג. אז יש פה ממש אפשרות מאוד מאוד גדולה ליצירה של שונות בחלבונים. משהו שאין לחיות אחרות, פשוט אין להם את המנגנון הזה. עכשיו, מה שאפילו עוד יותר חשוב, זה שהם יכולים ליצור את השינויים האלה תוך כדי שהם מתנהגים ועוברים אינטראקציה עם הסביבה. אז כשאנחנו מדברים על המסלול הרגיל, על מוטציות ב-DNA, אנחנו מדברים על דברים שקורים בטיימליין אבולוציוני, שינויים קטנים שמצטברים לאורך מיליוני שנים. פה הכל קורה על ה-RNA, אז הכל קורה אונליין תוך כדי שהחיה מתנהגת. אז זה באמת משהו מאוד מאוד יוצא דופן. עכשיו, אם אני חוזרת לשאלה שהתחלתי איתה, את ההרצאה, האם מצאנו את המפתח לאינטליגנציה של התמנונים? אז אם אני לחלוטין כנה איתכם, אני לא יכולה להגיד שבוודאות מצאנו את המפתח, אבל בהחלט מצאנו הרבה מאוד ממצאים שמרמזים בצורה חזקה שיש קשר בין RNA editing לאינטליגנציה של התמנונים. אז ברבע שעה אני לא יכולה לספר לכם על כל הממצאים שלנו, אבל מי שמעניין אותו, יש הרבה כתבות אונליין בעברית ובאנגלית, בשפה פשוטה ולא מדעית, שמספרות על המחקר שלנו, ואתם מאוד מוזמנים לחפש. וזהו, תודה רבה לכם. ערב טוב.